אני שמח לפרוע היום חוב של כבוד לשמעון פרס, הנשיא התשיעי של מדינת ישראל. פועלו של שמעון הוא רב שנים ורב זכויות, והוא מקיף גם את המקום המיוחד הזה. מדינת ישראל היא היום בת 70, והיא מעצמה אזורית. בתחומים מסוימים, מעצמה עולמית. אנו הופכים אותה לכוח משמעותי מאוד בזירה הבינלאומית. אבל אני חייב להגיד שבשעה שמבטנו מופנה קדימה, איננו שוכחים להסתכל גם אחורה. אנחנו זוכרים מאין התחלנו, ואלו מאמצים כבירים ומתמשכים. נדרשו כדי לבסס את כוחנו. כאיש חזון ומעש, שמעון פרס הטביע את חותמו בשורה ארוכה של תחומים. פיתוח הארץ, הגברת העלייה, ייצוב הכלכלה, החתירה לשלום, טיפוח המדע והחדשנות. אבל לפני הכל, הוא תרם תרומה גדולה וחשובה לביטחון ישראל. הבטחת כושר ההרתעה, ויכולת ההגנה שלנו מפני איומים קיומיים תעמוד לו לדורות. כך בהקמת התעשיות הביטחוניות, כך ברכש מסיבי של נשק, כך במבצע יונתן, ששמעון, כשר ביטחון בממשלתו של יצחק רבין, היה אחד מאבות ההצלחה העיקריים שלו, וכך גם בנוגע לפרויקט דימונה. כאיש אמונו של דוד בן גוריון, הוא דבק בקידום הפרויקט חרף התנגדויות מחוץ, אני חייב להגיד לכם גם חרף התנגדויות מבית, והסיפור המלא טרם סופר, ויעברו עוד שנים רבות עד שיסופר, אם בכלל. אבל בהזדמנות הזאת אני גם מבקש להביע הערכה, הערכה עמוקה, גם לבנימין בלומברג, שהיה יד ימינו של שמעון פרס, במקום הזה ובמשימות ביטחוניות רבות אחרות שעשה למען מדינת ישראל, והוא נפטר אתמול, נפרדים ממנו ממש עכשיו. בכל אופן, דבר אחד ברור, שמעון פעל מתוך ראיית הנולד בתושייה, בתעוזה. לימים הוא אמר, תקשיבו, דימונה אפשרה לי לקיים את השבועה שנשבעתי בצעירותי לסבי, להבטיח את קיומנו כעם עולם. לדאבון הלב, גורלו של הסבא, הרב צבי מלצר, היה שונה. הוא נאלץ לצעוד בשואה בראש יהודי העיירה שלו, שהובלו לבית הכנסת העשוי מעץ ונשרפו חיים. ראיתי שרה ואני היינו עכשיו בליטה, וראינו שם את המחיר הנורא ששילם עמנו בליטה ובבלרוס הסמוכה, ובתוכו המשפחה של שמעון, על היותנו חסרי מגן וחסרי יכולת הגנה עצמית. איזה מרחק עצום עשינו ב-75 השנים. לפני שנתיים, כששמעון הלך מאיתנו, הודעתי בישיבת הממשלה על הכוונה לקרוא לקריה הזו למחקר גרעיני בדימונה על שמו. והיום אנו מממשים את ההבטחה. אני לא יכול להגיד לכם שוב איזו התרגשות אוחזת בי כשאחזנו כאן ומשכנו וחשפנו את השלט הזה שאומר הכל. במזרח התיכון, בחלקים רבים של העולם, יש אמת פשוטה. אין מקום לחלשים. החלשים קורסים, נטבחים, נמחקים מן ההיסטוריה. והחזקים, לטוב או לרע, הם אלה ששורדים.
את החזקים מכבדים. אם החזקים קורטים פריטות, ובסופו של דבר, אם החזקים עושים שלום. התהליך הזה של נורמליזציה של מדינות מרכזיות בעולם הערבי, עם מדינת ישראל החזקה, מתרחש לנגד עינינו, בממדים שאי אפשר היה לדמיין אותם לפני שנים אחדות, תהליך שתומן בחובות תקווה בסופו של דבר להשלמת מעגל השלום. אבל אי אפשר להתכחש לעובדה שנשארו אויבים רבים במרחב הזה, מעבר לו. אויבינו אבל יודעים היטב מה ישראל מסוגלת לעשות. הם מכירים את המדיניות שלנו. מי שמנסה לפגוע בנו, אנו פוגעים בו. אינני מפריח סיסמאות באוויר. אני מתאר מדיניות עקבית, ברורה ונחושה. זו המדיניות שלנו. היא מגובה בעריכות מתאימה, בהצטיידות, במוכנות ובשעת הצורך בפקודות מתאימות. אנו פועלים למנוע את ההתבססות הצבאית של איראן בסוריה. לא נרפה מיעד זה, כשם שלא הרפנו מן המאמץ להביא לביטולו של הסכם הגרעין הרע עם איראן, יעד שנתפס כבלתי אפשרי כשהצבתי אותו לראשונה על סדר היום הבינלאומי לפני כמה שנים. במישור המדיני אנחנו נמשיך להפעיל לחצים נגד המשטר המסוכן והקיצוני באיראן. רק אתמול ראינו את פירות הלחץ הזה בדבריו של נשיא איראן, שאמר שרבים בעם האיראני איבדו אמון בעתידה ובעוצמתה של איראן בגלל הסנקציות הכלכליות המתחדשות. במישור הצבאי, צה"ל יוסיף לפעול במלוא הנחישות ובמלוא העוצמה נגד ניסיונותיה של איראן להציב כוחות ומערכות נשק מתקדמות בסוריה, ושום הסכם בין סוריה ואיראן לא ירתיע אותנו, וגם שום איום לא ירתיע אותנו. מי שמאיים עלינו בכליה מעמיד עצמו בסכנה דומה, ובכל מקרה הוא לא ישיג את מטרתו. מכובדיי, הקריאה למחקר גרעיני בדימונה תיקרא מהיום מרכז שמעון פרס למדעי הגרעין. שמו של שמעון מתנוסס בגאון על הקריה שאותה תמיד החשיב כבבת עינו. ולך שמעון, החזור והבטיח, נמשיך לפעול בלא הפוגה לביסוס ביטחונה, קיומה ועתידה של מדינת ישראל, כדי שתוכל להמשיך לחיות בבטחה ובעזרת השם גם בשלום. אני מרגיש חובה לומר תודה לך, אדוני ראש הממשלה, על ההחלטה שאני חושב שכולנו מאוחדים בתחושה. זאת החלטה נכונה בשלוש אפשרויות, בשלוש דרכים. קודם כל, כמו שאמר שר האנרגיה, זה צדק היסטורי. דבר שני, זה המפעל הגדול ביותר שהוא היה גאה בו. ודבר אחרון, אני חושב שכולנו חשים שהמקום הזה נותן לנו את כל האפשרויות להתקיים כעם, כמדינה, ולהוביל אותנו אל העתיד. ואני רוצה לשלוח מכאן מסר שיכול להגיע בכל דרך לכל צעיר וצעירה בארץ, החל מהילדים שלנו והנכדים, ולכל אחד ואחת. המקום הזה משקף את מה שאבא שלי כתב בסוף דרכו, בסוף ימיו. אין מקום לחלומות קטנים. צריך להעיז, צריך להאמין, צריך לדמיין, צריך לפעול, צריך לשרת דבר גדול. צריך להעיז גם כשכולם מתנגדים מבית ומבחוץ, מפני שבסופו של דבר, רק אם משרתים עניין גדול, עושים באמת דברים גדולים. אני מתרגשת, כי כשהייתי ילדה, אבא שלי היה עסוק בקור, וזה היה המתחרה הראשי על הזמן שלו. וכל פעם שמעתי שמדברים, וראיתי דיבורים, אמרתי, פעם אחת, אבא, קח אותי פעם אחת לעבודה שלך. אבל אבא שלי לא לקח אותי אף פעם לעבודה שלו כאן. אז היום הגענו.
אז תודה רבה, תוצאה מרגשת.